היה לי רעיון שחשבתי עליו היום בבוקר. היום זה היורצת, זה היום, יום פטירה של רבינו תם. היה צדיק, תמיד חכם עצום, לפני 1,000 שנים. רב יעקב בן מאיר, רבינו תם, הוא היה הנכד של רש"י, רב שלמה בן יצחקי. כתב הרבה הרבה על הגמרא. ואחד המחלוקות הכי גדולות שהיה לו עם הסבא שלו, היה בסדר שיש בתוך התפילין, סדר הפרשיות, קדש והיה כביכה, שמע והיה עם שמוע, זה 4 פרשיות. לפי רבינו תם, והיה עם שמוע והיה כביכה, והיה והיה הם ביחד. למה? זה נקרא הוויות ביחד. אז חשבתי שכאן אין באמת מחלוקת. זה באמת שתי עמדות, מה שנקרא פרספקטיב. אני יכול לראות מצורה כאן, ואני יכול לראות את החיים מצורה אחרת ומכיוון אחר. אתן לכם דוגמה. אני יושב בצד אחד של השולחן, אתם יושבים בצד שני של השולחן. אני אומר, זה צד ימין. אתם אומרים, זה לא צד ימין, צד שמאל. צד ימין זה שם, אצלכם. מה, אנחנו חולקים? אנחנו שנינו מסתכלים על צד ימין רק מעמדה אחרת, מכיוון אחר. אז לכן רציתי לומר, רבינו תם אמר, הוויות, מה זה הוויה? יוד קי וו קי, זה שמו של הקדוש ברוך הוא. הוויה זה אחד מהשמות של מידת הרחמים. ויש מה שנקרא מידת הדין. רבינו תם דיבר ורצה לחבר את ההוויות, להביא את מידת הרחמים לעולם. רש"י, שיטתו היא לפי מידת הדין. לכן אומרים המקובלים שיש מקום בראש לשתי תפילין, תפילין של רש"י ושל רבינו תם. וצריך לשלב אותם, לשלב את מידת הדין, את מידת הרחמים, שיהיה הכל אחד, שנבין שבאמת גם מידת הדין היא מצד הרחמים.